Culture Buzz Shalom. My name is Agi Mishol. I was born in Romania. I live in Kfar Mordechai, Israel. I'm reading from my book, Working Order. The name of the poem is Pgisha, meeting. Pgisha. את דומה קצת לכלב שלך שקצהו האחד נובח עליי והשני מחשקש אליי בזנבו. ואני לא יודעת למי להאמין, לפיך המחייך או לעינייך העצובות. לפני הילדה שלך המציצות עוד מפנייך האלה או לקולך החלמוני שעבר למפתח פה. איך קינינו בעצמנו מרוב עניינים שהיטיבו להסתיר אז את הכלום? מקו החיים שלנו נמתחו חוטים אל המימד השישי, בו ממשיכות להתקיים גם כל האפשרויות האחרות. ועכשיו, לא תמיד יש למי לספר את החלום בבוקר. בעלים הפכו לקרובי משפחה, והמתים חיים בנו בכל מיני צורות. אמנם איננו התסריט של חיינו, אבל גם להוציא אותו לפועל לפעמים ומעבר לכוחות. הדבר הכי קרוב לאימא שיש לנו הוא קרבולית שלתוכה כמו עוברים גדולים תלויים לגמרי בחום גופם אנו שווים כל ערב. אבל גם אם חבל הטבור היחיד הוא החוט של הטלפון, כמה טוב שאפשר לדבר, וזה שבראש המבורך של הבוקר אפשר עוד לצמוח מן הנייר.